גוסטו, איך היה לך היום? עזוב עכשיו מצלמות וזה בשבילנו. היה יום די קשה, אבל אני בחוץ שמח מהתוצאה. עכשיו, באמת להגיד שאנחנו עברנו את זה אפילו כמו גדולים, בוא נגיד ככה. פעם ראשונה שאנחנו עובדים ביחד וזה הצליח. אתה מבסוט? כן, מאוד. מאוד מאוד מבסוט. ואני מקווה שמחר נעשה את זה יותר טוב. מה אתה אומר מחר באמת? מה הולך להיות שם? כי אני קצת חושש, אני אגיד לך את האמת. יהיה מה שיהיה, סלאבי, גוד נייט. שלום לכולם, גולשי אקס פקטור ישראל. אם אתם רוצים לצפות בעוד קטעי וידאו, לחצו כאן, ממש כאן.